כאן רויאל פה בסרטון חדש בערוץ. עכשיו אני רוצה להצטער על תקופה שלא העליתי בסרטונים הרבה מאוד זמן. אני ממש מצטער, אני אנסה להשתדל לחזור לקצב העלה. אני מאוד מקווה ככה. מחר אני הולך לכנס קלאש רויאל, ואדר פרו איתי כאן. תגיד שלום. לא יודע להגיד שלום, מה אתה רוצה ממני? עזבו אותי. You are the best, you are the best, ניגה. You are the best. לא מכיר. אבל בסדר. זה לא עבדך. אז אני פה באמצע קרב בזה, כמו... הוא בטעות עשה קרב. נו, הוא בטעות כן, עשה בטעות, קרב. רציתי סליחה על זה, היה טעויות קצת בהפקה. זה לא בהפקה, אני סתם עשיתי את זה מההפקה. זה לא הפקה. נו, אז תמשיכו. כן, סליחה על זה. כאן, מסע. עכשיו נשים צירים, ככה, You know, we are יוטיוברים, נגיד. אני מאוד מבקש מכם, מי שרואה את הסרטונים האלה, בבקשה לתת בסאב אם הוא לא נתן. ובלייקים, חברים. בלייק, אני חייב לעלות בהכל. מחר אני הולך לכנס קלאש רויאל. אני הולך להיות שם ביום רביעי, בשעה 1 עד 3. כן, מי שרוצה לבוא, כאילו, אין יותר כרטיסים, אבל מי שבא שם, אני אקווה לראות אותו. נראה לי שיש אבל. לא בטוח, אבל כן. ועכשיו שמים צירים, חברים. כן. טוב, תדבר. דבר כבר נדבר. אז כן, אז אנחנו פה בהתקפה שבייבי דרגון הורס אותה, אמין ימות. חשב נולדתי אתמול. לא, אני לא motherfucker bitch. בום. לא. ביץ. Get up the fucking way. בואי לי. טוב, זה שילוש בקליל. אלא אם כן, לא. אני הולך להפסיד את זה כל כך. זה הדק, הייתי מנצח את זה. כן, נכון, אבל הפסדתי. כן, בום! זה הפסדתי. אבל זה לא הולך להיות הסוף של הסרטון הזה. הסרטון הזה לא הולך להיגמר ככה. הסרטון הזה הולך... אני לא יודע. זה לא הדק שלי, זה גם לא הדק שלי. זה הדק שלי. אם אתם יכולים להציע לי דק בתגובות, אני אפנה את הכל. כאילו, אסתכל על הכל, אראה, וכן. אז אתם יכולים להגיד לי דק, יש לי פה את כל הדברים האלה שאתם צריכים, כל אלה. זה כל מה שיש. אז מחר אני הולך לרשום לכם את הסיסמה של הכנס, של הזה, אני הולך להגיד לכם את הטורניר ותיכנסו, אני מאוד... לא, אבל הם ביקשו שלא להגיד. כן, אדיר היה בכנס, אז לא, אז אני הולך להגיד לכם. אני הולך להיות בטורניר, מי ששם, אז שידע שאני, זה, those my friends. טוב, אז היום אנחנו גם הולכים להחליף את השם שלי רויאל פרו. בדיוק. זה השם שלי מעכשיו. אז לא, אני רוצה לשמוע. סליחה, אח שלי חופר. אח שלי מדבר וזה, אני יודע. מפריע, אבל... בום! לא. לא פרו. פרו. מה? אתה צריך לעשות את זה בטח מחובר, נראה לי. טוב, בוא נעשה את זה מחובר, ננסה. לא. אוקיי. תעשה 2, 3. אולי תעשה IL. טוב, זה הולך להיות השם שלי מעכשיו, נראה לי. מה? זה פרו? לא מבין למה צ'יינג'ים.
אולי אחרי זה אתה צריך לכתוב קונפירמה? רגע. אני מבין מה הולך פה. תשון את זה אחר כך, זה מבזבז את הזמן של הצופים. כן. אוקיי, אז חברים, בזבזתי את הזמן עם זה. אקסיוס ג'וניור, מגה מיניון, הכל. זה מה שיש לי. אני בקלן, החבלנים. עכשיו נשים שור אחר. טוב, אז חברים, טוב. זה הסיום של הסרטון הזה. מקווה שנהנתם. תנו בסאב, מה סיום? תנו בלייק. תן עוד כמה שניות, מה זה? עבר כולה 5 דקות, יאללה, עוד קצת זמן, נו יאללה, יכולים. יאללה, טוב, זה הולך להיות הסוף של הסרטון הזה. זה לא, מה. די כבר, לך, תמות, זהו, יאללה ביי חברים, תנו בסאב, תנו בלייק, אוהב אתכם, הלאה ביי.